חשבון מי שגרש לא רחם בעזה ובשומרון הם היו שם להניק לכולנו ביטחון וחיים מסתובבים צועים ללא מעון יש דין ויש דיין ניסו באחריות אחד שופט וגנרל אחד חייל פשוט יש תשלום להתרפסות לסיכלות ליהירות יש דין ויש דיין ואין כאן שום טעות יש דין ויש דיין אחי אך אין יאוש בעמונה התקבצו כל צעירי הגוש לא חשבו בכלל לנוס מול אותו קלגס על סוס והפנמתי יש סיכוי הנוער כאן נחוש יש דין ויש דיין נשאל כל איש ברחוב היכן הבן, היכן האב, תחשוב על זה תחשוב ואמרו כבר חכמים וגם בספרים נכתב ירוחם רק המודה שאת החטא עזב יש דין ויש דיין, עכשיו חייל שוטר וכל מי של האויב עד מטלם ומוסר ארץ ישראל כולה, לא שלי ולא שלך קונה ארץ ושמיים בא ומתהדר יש דין ויש דיין ויש מי שהזהיר אותו נביא שכבר שנים לנו מאיר והצהיר שבעצמו ילחם יגמי מחיר ממי שידבר איתם אפילו על גביר יש דין ויש דיין יש דוגמאות פיצוץ אריק הומרי צחי בסי קצה וחלוץ יש עד יש ברשימה לפעים עוד יש ברירה אם יפסיקו להטל בארץ ישראל יש דין ויש דיין שנתיים לגירוש הבן הורשע וגם האב לא שווה כבר גרוש יש אחד שלא שוכח ועל זה הוא לא סולח לא ימלט מי שחיסל חבל כה פורח